היא לא ידעה שהפר לה, ואף על פי כן היא חשבה לעבור על הנדר. התכוון לבשר חזיר, ובאמת עלה בידו בשר תלה, כשר. אז צריך סליחה וכפרה. אם כן, אני מתכוון לבשר חזיר, ועלה בידו בשר חזיר, ובאמת הלך לאכול בשר חזיר, ונתנו לו בשר חזיר, הוא לאכל אותו. אז בוודאי שצריך סליחה וכפרה. ועל זה בוחר הפקיד. למד מוסר. שאל הרבה, למה אנחנו לא בוכים? טוב מאוד. שאלה טובה. אבל הוא ענה תשובה, אוי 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 אוי. אמר כתוב, כשהיה רבי עקיבא מגיע לפסוק הזה, אנחנו עוד לא הגענו. שמענו? איי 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 איי. אנחנו עוד לא הגענו. מתי נגיע? אני לא יודע.